לא טועים. היום אני הולכת ללמד אתכם איך עובדים נכון עם טופו. נלמד להכין נשנושי טופו מטובל, חטיף מלוח, בריא ומאוזן בין הארוחות. הנשנוש הזה ידידותי לטבעונים, לנמנעים מגלוטן, לסוכרתיים, לרגישים ללקטוז. אני הולכת לגלות לכם מה איגוד הלב האמריקאי חושב על טופו, מה היתרונות התזונתיים שלו. בקיצור, הולך להיות כאן מעניין. חוץ מזה, אני הולכת להראות לכם כאן איזושהי אריזת חיסכון, לספר לכם כמה קלוריות, חלבון ואיזה עוד יתרונות תזונתיים יש לנו כאן בטופו שלנו. אז בואו נתחיל. רק לפני זה, אם אתם אוהבים את הערוץ שלי, אל תשכחו להראות לי אהבה, סמנו לי בלייק לסרטון שאני ידע, אם אתם טרם עוקבים אחריו, תלחצו כבר עכשיו למטה על הכפתור האדום, סאבסקרייב, ותירשמו כמנויים. למי שלא יודע, אני אפית התזונאית, ויאללה, בואו נתחיל. אני משתמשת בטופו הזה, הטופו הזה של חברת יוניקורד. זה למעשה אריזת חיסכון, הוא מכיל לנו כאן 1.2 קילו, הוא סופר זול, הוא עולה בסופרים בין 20-25 שקלים. סתם בשביל לסבר לכם את האוזן, בדרך כלל טופו נמכר בחבילה של כ-300 גרם, והוא עולה מעל 15 שקלים לחבילה. אז המוצר הזה הוא בעצם סופר סופר זול, הוא גם בריא, הוא ללא הנדסה גנטית. יש לנו כאן פרופיל תזונתי מצוין, אני קונה אותו מרשת חנויות מזרח ומערב, ניתן גם לרכוש אותו בחצי חינם. אני אוסיף לכם בסרטון למטה הרשימה של חנויות נוספות שאפשר לרכוש את הטופו הזה. עכשיו חברים, שימו לב, הטופו למעשה הוא חסר טעם. אם אנחנו נעבוד איתו נכון, הטופו בעצם יהיה כמו ספוג, והוא יספוג כמו שצריך את הטעמים שנשים בתוכו. יש 3 כללי אצבע לעבודה נכונה עם טופו. שימו לב, תכתבו את זה, תזכרו את זה, כי זה רלוונטי לא רק למתכון הזה, זה רלוונטי לכל מתכון שבו עובדים עם טופו. הכלל הראשון הוא בעצם לרוקן אותו כמו שצריך מהנוזלים שבו הוא נמצא. הנוזלים עוזרים לשמור אותו לאורך זמן, אבל כשאנחנו רוצים כבר לעבוד איתו, אנחנו נצטרך לרוקן אותם כמו שצריך. לכן אנחנו נפתח, נרוקן אותו מהנוזלים, ובאמצעות נייר סופג נייבש את הטופו טוב טוב. מגדילי העשות בעצם ממליצים לשמור את הטופו למשך לילה שלם במקרר, לייבש אותו יותר טוב. בעיניי זה כבר הפקה ווג'רס, אני לא עושה את זה. אם אתם מהמאדרין, לכו על זה תשתגעו. כלל האצבע השני שלנו זה טיבול. אנחנו בעצם רוצים להשרות את הטופו בטיבול. ההשראה צריכה להיות לפחות למשך 10 דקות, נשים את זה בקופסה סגורה, ננער את זה, ניתן לזה 10 דקות כדי שזה יספג כהלכה כמו שצריך. אם אתם רוצים יותר להשקיע, אתם גם יכולים בלילה לפני השינה פשוט לשים את זה בקופסה סגורה במקרר, כדי שזה יספוג מקסימום טעמים. כלל האצבע השלישי שלי אליכם זה שטח הפנים. תלוי מה אתם רוצים להכין, אבל תקפידו על חיתוך של שטח פנים. אם אתם מכינים עכשיו למשל קוביות, כמו שאנחנו נכין לנשנושי טופו שלנו, או אם אתם מכינים עכשיו שווארמה מוקפצת, או לנודלס וקוביות, תחתכו את זה קטן קטן קטן. אם אתם הולכים להכין פרוסות על הפלנצ'ה, אז גם כן, באובי שהוא לא אובי של 3 סנטימטרים, אלא יותר אובי של סנטימטרים. על מנת ששטח הפנים יספוג יותר טעמים, וככה אנחנו בעצם נמקסם את הטעמים של הטופו. אלו כללי האצבע, ועכשיו בואו נמשיך. לאחר שפתחנו את הטופו, אנחנו נשפוך את המים שבהם הוא נמצא, ובאמצעות נייר סופג, אנחנו נספיג את הטופו היטב, על מנת שנוכל לעבוד איתו ולמקסם את העבודה. אני הולכת להכין כאן כמות שתספיק לאדם אחד, כלומר לי, אתם כמובן יכולים להכפיל ולשלש כמויות. בהמשך אני אראה לכם איך לשמור את הטופו כדי שיחזיק לאורך זמן ולא יתקלקל. לאחר שייבשנו היטב את הטופו שלנו, אנחנו נחתוך אותו לקוביות קטנות. זה הזמן לשתף שביחידה הזאת יש לי 210 קלוריות, 22 גרם חלבון ומעל 400 מיליגרם סידן. זה בהחלט תחליף חלבון לארוחת צמחונית או טבעונית. יש לנו כאן את הקוביות, אני הולכת לשים אותן בתוך קופסה. ונעבור להכנת המרינדה. אני הולכת לשים כאן בין 3-4 כפות של רוטב סויה ללא גלוטן. לדעתי 3 מספיק, תלוי ברמת המליחות שאתם אוהבים. אני משתמשת כאן ברוטב סויה ללא גלוטן הזה של חברת טייסט אוף אסיה. אני הולכת להוסיף כאן עוד שמן סומסום. אפשר להוסיף בין חצי כף לכף. כמות הזאת היא בהחלט מספיקה. אני אוסיף טיפה מלח, אפשר להוסיף מלח ים, מלח גס. אני משתמשת כאן במלח עם עלי הוורוד. מוסיפה טיפה. זאת המרינדה שלנו, ככה זה נראה. ועכשיו אני הולכת לטבל כאן עם הטופו שלנו. שמה את זה פנימה. אני הולכת לסגור את זה עם קופסה.
ולנער. ואחרי שניירנו את זה היטב, אנחנו ניתן לזה לנוח עם עצמו למשך כ-10 דקות. אפשר גם לשמור את זה במקרר למשך הלילה. אפשר להוסיף לטיבול הזה גם כף 2 של חמאת בוטנים טבעית, למי מכם שלא נמצא בדיאטת הרזיה או פחות מקפיד על קלוריות. זה בהחלט מוסיף טעם והופך את זה ליותר נימוח קרמי וכיפי. נחמם תנור על 200 מעלות צלזיוס. נעשה את זה מראש על מנת שהתנור יספיק להתחמם ופיזור החום בו יהיה אחיד. בינתיים, בזמן שאנחנו מחכים כאן לטופו שלנו, אני אגלה לכם שהטופו הוא בעצם קטניה. מכינים אותו מחלבון סויה. הוא יחסית דל בקלוריות, הוא עשיר בחלבונים, הוא עשיר לנו במינרל הסידן, הוא עשיר במינרלים, מגנזיום, אשלגן, יש לנו בו גם ברזל, והוא מכיל גם ויטמיני B. בנוסף, אכילה קבועה נמצאה כמסייעת בהפחתת הכולסטרול הרע, ה-LDL כולסטרול, בהפחתה של שומני הדם, טריגליצרידים, ובעלייה קטנה של הכולסטרול הטוב של ה-HDL. בנוסף, חלבון סויה מכיל רכיב בשם ג'ניסטאין, שמסייע בהגנה על תאי העצבים של המוח, ומשפר תנגודת אינסולין. אם אתם רוצים ללמוד יותר על למה הסויה טובה לנו, איזה מחקרים נעשו עליה ומה הם מצאו, יש לכם למטה בתיאור הסרטון לינק לכתבה סופר מושקעת שהכנתי לכם בבלוג שלי, nutracoach.co.il. אז בסוף הסרטון, לחצו על הלינק, כנסו לשם ותקראו הכל. נניח בתבנית נייר אפייה, נשים בתוכה את הטופו המטובל שלנו, נשים את זה בתנור למשך 40-45 דקות, כאשר באמצע הזמן יש לנו שלב אחד נוסף, אז תישארו איתי. בינתיים, בזמן שזה נאפה, אני אראה לכם איך אנחנו שומרים את הטופו שנותר לנו, ככה שיחזיק לנו למשך זמן ארוך יותר. רק לפני שאני אראה לכם את זה, חברים, זה הזמן להזכיר לכם. אם אתם אוהבים את התוכן של הסרטון, סמנו לי בלייק, שאני אדע. אם טרם נרשמתם לערוץ שלי כמנויים, עכשיו כשאנחנו מחכים זה בדיוק הזמן להירשם אליו, אז תלחצו למטה סאבסקרייב על הכפתור האדום, וקדימה, תירשמו כדי שתוכלו להיות מעודכנים בכל תוכן חדש שהולך לעלות לערוץ. אז יאללה, בואו ואראה לכם. מאחר והכנתי הפעם כמות לאדם אחד, כלומר לי, אני הולכת לשמור את הטופו שנותר, אני רוצה שיחזיק לי מעמד למשך זמן, אני לא רוצה לזרוק אותו, אני לא רוצה שיתקלקל, ולכן מה שאני הולכת לעשות, זה מה שאני ממליצה גם לכם לעשות בבית, אנחנו נשים אותו בתוך קופסה שאפשר לסגור, ואנחנו נמלא את הכלי שלנו במי ברז. אחרי שמלינו את זה במי ברז, אנחנו נסגור את הקופסה כמו שצריך, ואנחנו נשמור אותה ונאחסן אותה במקרר. טוב, כעבור 20 דקות בערך, מהרגע שהתחלנו לאפות, 20-25 דקות, זה הזמן שלנו לפתוח את התנור. ובאמצעות כף, אנחנו נהפוך את משנושי הטופו שלנו לצד השני, כדי שבאמת יאפו כמו שצריך. בשלב הזה אני גם הולכת להוסיף סומסום פנימה. אני משתמשת בסומסום שחור, אפשר להשתמש גם בסומסום רגיל. זה הכל, אנחנו הולכים לסגור את זה עכשיו לעוד כ-20 דקות נוספות. טוב, נראה לי שהטופו שלנו מוכן. בואו נכבה את התנור ונראה איך זה יצא. תראו איזה יפים! בואו בואו, זה חם! טוב חברים שלי, זה נשנושי הטופו שלנו, ככה הם נראים, נשנוש בריא ומאוזן בין הארוחות. אפשר גם להוסיף את זה כקרוטונים מעל סלט, אם אתם רוצים את זה יותר קשה, פשוט תעפו את זה קצת יותר זמן בתנור. אם אתם רוצים את זה יותר רך, אז קצת פחות זמן בתנור. אני תכף הולכת לטעום ולספר לכם איך זה יצא. לפני זה אני רוצה ככה לשתף אתכם שוועדת התזונה של איגוד הלב האמריקאי, ה-AHA, ממליצה לשלב באופן קבוע מזונות על בסיס חלבון סויה, כמו טופו, למניעת מחלות לב. ככה שזה עוד סיבה לשלב טופו בתזונה היומית, אתם לא חייבים להיות טבעונים או צמחונים. בואו ניתם. זה קרנצ'י מבחוץ, זה רך מבפנים, זה ממש ממש טעים, זה סוגר פינה במקום ביסלי או כל קראפ אחר, מושלם. תנו לזה ניסיון, תכינו את זה בבית, כי זה ממש טעים וממש בריא. חברים, זו הייתי אני, פיטה תזונאית, אני מקווה שנתרמתם, אני מקווה שנהניתם, אם כן, זה הזמן שלכם. לסמן לי בלייק לסרטון, שאני אדע. להראות לי אהבה ולהירשם לערוץ הזה כמנויים על ידי לחיצה על הכפתור האדום, סאבסקרייב. זהו, אם אתם רוצים מתכונים נוספים עם טופו, תרשמו לי למטה בתגובות מהם. תרשמו לי גם אם הכנתם, איך יצא לכם, אם אהבתם.
אתם מוזמנים לעמוד שלי נוטריקואץ' באינסטגרם, להעלות את המתכון, לתייג אותי. זהו, אני מקווה שהיה לכם כיף איתי ויש לראות אתכם איתי כאן בסרטון הבא. ביי בינתיים!